יום ראשון בשבוע, שבוע חדש, מקווים לבשורות טובות יותר. מה עושים כשקמים בבוקר עם הרגשה של אתה לא יודע איפה אתה נמצא, אתה לא יודע מה אתה עושה, ואתה גם לא יודע מה אתה צריך לעשות? מכירים את ההרגשה הזאת? בטח כל אחד מכם נתקל בתחושה הזו פעם ב. הפתרון שלי זה לקחת את ספר משלי, ספר החוכמה, ספר משלי, ולפתוח אותו באמצע, לא משנה איפה, בהתחלה, באמצע, בסוף, לא לפתוח אותו, לקרוא, כי זאת שפה עברית, היא עברית מאוחרת, היא עברית של סוף ימי בית שני, רובם, או סוף ימי בית ראשון, וכן מעורבב, אבל השפה היא ברורה, רובה ברורה, ויש בה תובנות יוצאות מן הכלל על החיים. כשאתה קורא, וגם את הפנייה של הסופר אליך, הוא מדבר אליך, או אלייך, זה תמיד מאיר אותי, זה תמיד מחזיר אותי לפוקוס של היום יום. והבוקר הזה לקחתי, תוארתי במין כזה, ולקחתי, ופתחתי, ונפלתי על משלי כף ד'. אני רוצה לשתף אתכם בחוכמה, באמת חוכמה עתיקה, של הסופרים האלו שכבר בתקופה מאוחרת אוספים את הדברים, ועם כוונה מאוד מאוד גדולה, מאוד מאוד אמיתית, מאוד מאוד נוגעת ללב, מנסים לשנות או לתת לאנשים שליד, לעם, דרך של חיים. והדרך הזאת, וזה מה מאוד מעניין, בספר משלי עוברת כל הזמן, מדברים על צדיק ורשע, אבל לא מדברים על צדיק שעושה מצוות ועל רשע שלא עושה מצוות, אלא מדברים על צדיק חברתי ועל רשע חברתי. זה ברור כל הזמן. אבל לכאורה, הטקסט אומר, כבד את אלוהים, תעשה את מה שאתה צריך לעשות. אבל הוא לא נכנס לעבודת הפולחן. הוא לא אומר, הגישה שלו היא לא, אתה צדיק אם אתה עושה את הפעולות שאתה צריך לעשות לאלוהים. לא. צדיק זה שאתה בן אדם טוב. ורשע, וזה נובע מתוך הטקסט, במקומות אחרים, לא כאן, אבל שהרשע הוא זה שמתייחס לחברו, מתייחס לחברה באופן נוראי. כן? מזה נובע שהרשע יכול להיות איש פולחני ועושה את כל המצוות, אבל חתיכת. כן? אז יש משהו מאוד יפה בתובנות האלו. בואו נראה מה אומר ספר משלי פרק כף ד'. אני אקרא כמה דברים, כמה שהם רלוונטיים גם היום. הוא אומר ככה, אל תקנה באנשי רעה ואל תתאב להיות איתם. כן? אל תקנה באנשים האלה הרעים, כן, שנראה שיש להם אוטו, כסף, עניינים, כן, ואל תרצה להיות איתם, כי שוד יהגה ליבם ועמל שפתיהם תדברנה. כלומר, העיסוק היום יומי שלהם הוא פשוט בשוד. בשוד, ובאיזה עבודה יעבדו על האנשים שנמצאים מסביבם. אל תהיה חלק מהם. אל תהיה. גבר, לעומת זאת, אם אתה רוצה להיות גבר, בוא תראה מה זה גבר. גבר חכם בעוז, ואיש דעת מאמץ כוח. הכוח של הגבר הוא בחוכמתו. ואם הוא יאמץ דעת, הוא יהיה עוד יותר חזק. והוא מסיים במשפט היפה הזה, כי בתחבולות תעשה לך מלחמה, ותשועה ברוב יועץ. שזה, בתחבולות תעשה לך מלחמה, ותשועות ברוב יועץ, זה המשפט, או זה הסלוגן של המוסד. המוסד הישראלי, כן? זה הסלוגן. לא בחוזק, בתחבולות תעשה לך מלחמה. והנה, והנה המלצה טובה של הסופר לזה שהתעורר על הבוקר. הוא אומר לו, תקשיב, אכול בני דבש, כי טוב. תפתח את הבוקר עם משהו מתוק. ונופת מתוק על חיקיך, שיהיה על החיים שלך מתוק. אבל אז הוא גם מסביר לך למה הוא מתכוון שהוא אומר דבש. כן, דעה חוכמה לנפשך. ילד, טוב לפתוח את הבוקר עם משהו מתוק, אבל שהמתוק הזה גם יהיה דעת, שיהיה משהו חכם, שיהיה משהו טוב
לנפש שלך. אל תריב אותה. אין לה משהו מתוק. וכאן הוא אומר משהו מאוד יפה, שמתחבר באופן מאוד מעניין לתפיסה האקזיסטנציאליסטית. הוא אומר ככה, הוא אומר את זה לפני 2400 שנה, אם מצאת ויש אחרית, ותקוותך לא תיקרת. זאת אומרת לו, אם מצאת את החוכמה, יש סוף. מה זה אומר? מה זה אומר אם מצאת את החוכמה, יש סוף? הוא רוצה לומר, אני חושב, והוא אומר, אם מצאת את החוכמה, את השורש על החוכמה, היא זה שיש סוף. זה שאנחנו יצורים סופנים, זה שאתה סופני, זה שיש לך סוף. ואם אתה מבין את החוכמה האמיתית הזאת, אז יש תקווה לאחריתך. כמו שמה שהוא אומר, הוא אומר, תראה, אם אתה, אנחנו סופיים, אבל החוכמה לא. יש תקווה לאחר, לתקווה שלך. יש משמעות. זאת אומרת, שאם אתה בוחר בחוכמה, אתה בעצם בוחר במקום שלא ייגמר, שלא יהיה לו סוף. לך יהיה סוף, אבל הדבר הזה שאתה התחברת אליו, הוא ימשיך הלאה. כמו המקום שהוא הגיע ממנו, ככה הוא גם ימשיך הלאה. אתה בוחר בדבר הנכון להיות קשור אליו. כי במובן מסוים הוא על סופי. זה מה שחושב אולי הסופר שכותב את הדברים האלה. עוד עצות, ואפילו לא עצות, עוד מאמרים. אל תערוב רשע לנווה צדיק, אל תשדד רבצו. אל תלך לרמות מישהו שהוא בן אדם טוב בגלל שהוא תמין, כן? כי שבע ייפול צדיק וקם, ורשעים ייכשלו ברעה. זאת אומרת, תקשיב, זה שאתה עובד עליו, זה שאתה הולך לפיל אותו, הוא בסדר, הוא נפל, הוא ייפול. אבל הוא ייפול שבע פעמים, וכל פעם כזאת הוא יקום אחרי זה. אבל אתה, מהמעשה של הרשעה הזאת, הופך להיות רשע, תיפול בדבר הזה ולא תקום. שבע, ייפול צדיק וקם, אבל אתה, תיזהר לא להיות חלק מהעניין הזה. בנפול אויביך, אל תשמח. ובקשלו, אל יגל איבך. זה ברור, נכון? אבל למה? למה? למה לא לשמוח לאויב? למה, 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 למה? זה כל כך אנושי, זה כל כך טבעי. ותראו את התשובה שהוא נותן פה. תשובה מאוד מעניינת. הוא אומר, פנירי אדוני ורע בעיניו, והשיב מעליו אפו. זאת רעיון שגם מבוטא בספר יונה, שזוכר את הסיפור. שגם האויבים הם בני אנוש, גם הם בני האלוהים, גם עליהם, כשהאלוהים מעניש אותם, הורג אותם, או עושה את כל האסונות האלה, גם עליהם הוא כואב, גם עליהם הוא בוכה. ואם אתה צמח, אתה הופך את עצמך כקונטרה לאלוהים, ואז הוא יגיד, הבנתי, אוקיי, בסדר, אז אני מפסיק את הרע. קבל את זה, קבל את הנפילה, אל תשמח. אל תשמח. אומר הרשע, צדיק אתה, עקבו עמים, יזעמו לאומים. מי שאומר לבן אדם רשע שהוא בן אדם טוב, יקללו אותו כולם. ולמוכחים ינעם, ועליהם תבוא ברכת טוב. והנה מאמר כל כך נכון. הכן בחוץ מלאכתך, ועתודה בשדה לך, אחר ובנית ביתך. לא תתחיל לבנות ואז תתחיל לחפש איפה אני... לא, לא. תכין את המלאכה, תכין את התוכניות, תכין את השולחן, תכין את הכל. אחרי זה תביא את העתודה, כן? ואז תבנה את הבית. אל תהי עד חינם ברעך, סליחה, אל תהי עד חינם ברעך, והפיתית בשפתך, אל תאמר, כאשר עשה לי כן אעשה לו, אשיב לאיש כפועלו. עזוב אותך מהנקמות הקטנות האלה, עזוב אותך. על שדה איש עצל עברתי, ועל כרם אדם חסר לב. והנה עלה כולו כמשונים, כיסו פניו חרולים, וגדר אבניו נהרסה. זה אדם עצל,
שאדם חסר לב, אין אחרית. הוא מסתובב, רואה את הכרם, הוא רואה את השדה, הכל הרוס. והמאמר שלו, למי שמקשיב, למי שהגיע עד עכשיו, הוא נורא פשוט. מעט שנות. הוא אומר ככה, והחזה אנוכי, השיט ליבי, ראיתי, לקחתי מוסר. מה המוסר? מעט שנות. מעט נומות. מעט חיבוק ידיים לשכב. מעט. עכשיו אנחנו נעשה את זה, ונלך לעשות מה שאנחנו צריכים לעשות. מעט נומות, מעט שנות, מעט חיבוק ידיים לשכב. מחר שני, שלום.